אנחנו נמצאים באתר הבניאס ברובע הצפון מערבי של העיר. כרגע יש פה חפירת הצלה של רשות העתיקות. באחד השטחים נמצא מטמון של 44 מטבעות זהב. פועלים עבדו ופתאום שמעתי צעקות. התקרבתי למקום ומיד התחילו לנצנץ מטבעות הזהב. בסך הכל מצאנו בשטח מאוד קטן 44 מטבעות זהב. אחד הדברים המרגשים כשמוצאים זהב זה האיכות של המטבעות, כי הזהב לא נפגע על ידי כל מיני תהליכים כימיים באדמה. הוא פשוט נראה כמעט כמו שהוא יצא מהמטבעה בקונסטנטינופוליס אולי. יש במטמון הזה שני קיסרים של המאה השביעית לספירה, פוקס, אבל רוב המטבעות של הרקליוס, קיסר בין 610 ל-641. יש פה משהו מאוד מיוחד, הרקליוס מופיע בהתחלה לבד, אבל מיד הוא מתחיל לצרף בני משפחה שלו. רואים את הבן, לפעמים רואים אותו כמו ילד קטן. הבן מתחיל לגדול עד שהוא באותו גובה. הטיפוס האחרון, הרקליוס עם שני בניו משני הצדדים, הם שלושתם באותו גובה. התיארוך של המטבעות ל-641, שהוא התאריך שבו נכבש האזור על ידי החליפים האומיים, הכיבוש המוסלמי, נותן לנו איזשהו קפסולת זמן שאומרת שמישהו פה היה חייב להטמין את המטמון הזה, לברוח מהיישוב, והוא לא חזר לקחת את המטמון. העיר בניאס, עיר מאוד חשובה כבר בתקופה ההלניסטית, בתקופה הרומית, וההפתעה הייתה מאוד גדולה. שמצאנו פה איזשהו מטמון זהב, יכול לספר על העושר של התושבים שגרו פה